שלום עליכם, היום זה הוד שבהוד, והיום נעביר שיעור בענייני דיומא בל"ג בעומר. נתחיל במסכת גמרא, במסכת שבס, דף ל"ג עמוד ב', בסימני ל"ג בעומר. פתח רבי יהודה ואמר, כמה נמצאים של אומה זו? תקנו שווקים ותקנו גשרים ותקנו מרחצאות. רבי יוסי שתק. נענה רבי שמעון בר יוחאי ואומר, כל מה שהרומאים הכוונה תקנו, לא תקנו לצורך עצמן. שווקים כדי להשיב בהם זוינויס, מחצאות כדי לעדן בהם עצמן, קשרים כדי ליטול מהם מכס וכו'. וידעו אחר כך מעשה איך רשב"י ברח בגלל שמלכות רומי רדפה אחריו. עכשיו עולה השאלה, האם איך אנחנו צריכים להתייחס באופן כללי כשאנחנו רואים שיש מה שנקרא, כגון בתקופת עקבתא דמשיח, יש מלכות של מינות. האם אנחנו צריכים לבוא ולהגיד גם כן, הם תקנו הרבה דברים, סידרו הרבה כבישים, הרבה בניינים, הרבה זה, דואגים פה ושם, האם אנחנו צריכים מה שנקרא להגיד איזה יפה, האם הם עשו את זה לצורך, לאיזה צורך הם עשו את זה? האם זה לצורך גבוה, דיינו, לשם יתברך, או שזה לצורך בשביל עצמן. אז אנחנו בעצם למדים במסכת עבודה זרה, כי שם גם כן המערשה שמפנה אותנו לשם, מסביר לנו שבעצם רשב"י כיוון לדעת הקדוש ברוך הוא. כי איזה במסכת עבודה זרה כתוב ככה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לרומי, ריבונו שלהם, הרבה שווקים תיקנו, הרבה מחצות עשינו, הרבה כסף וזהב הרבינו, כולם לא עשינו אלא בשביל ישראל כדי שיתעסקו בתוירה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים שבעולם, כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם, ותיקנתם שבטים, שאם הם זונות, רואים שזה חוזר על עצמו, כמו שכתוב במסכת שבס, מחצאות לעדן מהם עצמכם. הכסף והזהב שלי הוא, שנאמר, לי הכסף ולי הזהב, נאום השם צבקוס. אחר כך נכנסים הפרסים, גם כן. אומרים, ריבונו של עולם, הרבה קשרים גישרנו, הרבה כרכים, כבשנו, הרבה מלחמות עשינו, כולו וכולו לא עשינו אלא בשביל ישראל, כדי שיתעסקו בתירה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם, תיקנתם קשרים כדי ליטול להם מכס, כרכים לעשות מהם הנגריה, מלחמות, אני עשיתי שנאמר השם איש מלחמה. אז מכאן אנחנו למדים שכל מה שקשור, זאת אומרת, כמו חושבים, זאת אומרת, רשב"י כיוון לדעת הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים בגמרא, ככה חז"ל מלמדים אותנו. שגם כן אם נראה מה ש... אם רואים כל מיני התפתחויות שמתלהבים מהם, בניינים, כבישים, מחרצאות וכו' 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 וכו', גשרים, כל הדברים האלו, האם זה לצורך גבוה בשביל שעם ישראל יתעסק בתוירה? אם כל זה נעשה ואחר כך מתוך זה נוצר איזה ביטול תוירה, האם אחר כך אותה המלכות היא באה ורודפת אחרי יהודים, נגד אלימות תוירה ונגד כל הדברים האלו, אז דע לך שזה בכלל לא כוונת רצון השם יתברך, אלא השם יתברך, מה שנקרא, באחרית הימים, יבוא ויעשה את המשפט, ויגיד, האם אתם הלכתם עם הרומים, או האם אתם הלכתם עם מלכות אדום, או האם הלכתם עם מלכות ישמעאל. האם אתם בעצם התחברתם לתוירה, או לדברים האלו? האם אתם רוצים להיות חלק בעם ישראל, לקחת חלק, לקבל על עניין של עיסוק בתוירה? אם זה ככה, אז אשרינו מתו חלקנו, ומנה עם גורלנו. אבל אם השם רחם וכו, לצד של מינות, השם רחם, שלא נדע. השם יתברך יעזרנו למען כבוד שמו, אך ורק להתחבר לצדיקי האמת, לתורתנו הקדושה, ולא מה שנקרא לכבס את כל ה... דברים הנוצצים, הכסף והזהב, רק ורק להתעסק בתוירה, ונזכה לעול מלכות שמיים, עול תורה, כל אחד, לפום דרגה דלה, כמה שיותר, אמן כן יהי רצון. סורס את הוויס, כל טוב. ל"ג בעומר שמח.